Teire Chaverim, agite Woch, agite Chodesh, heintike Nacht, ich in die siebete Lichtele von Chaneke. Leute, im Ria Kodesh, was jede Nacht scheint eine von den Gimel Mide של Rachamim, es in heintike Nacht scheint a Lichtigkeit von Ve'emes, steht von Ria Kodesh, aber das ist die mittelste, es ist Okeil, Rachum, Chanun, Erech, Apaim, Berav Chesed in Einseit, ואמס היא בזיבתי אמיתן, שפטר גיט נויצה חסד, לאלופים, נושא אובוין, בפשע וחטוב ונקי. דמיטל סטדוס דבריח התיכוין. אולי תידרי רבי, ידרי זוטי, דווה אמס, השחרינים, ידגימל תיקון הדיקנס, אז היבי דיבורד, מידי פייס, שישתו כבורד, שישתו כפייס, היבי זה אלצה מושלה, או במיזוקטונס, בדצילטונס, אז על פי פטויר הסקרבולה, יזדו המויר די כליכטיקאית בסירוף צח ואמס ודו סידר לחויים. סירוף צח טרין תפוחין סונקין כברדה, דורת נידר שמייכל, דורת נידר אויר הפונים, סירוף צח שין, אין, אוירין, דרא, יונדר ציבצי, קוירס ון אויר פני הווי, דו שיינט אין תיקנחת, מידס ואמס, ואמס דו סידר אויר הפונים. חמנוסם מברסל וכותה לוחס, נוח צדיקים שרייבן, ואמס, ואמס זה המידה של רחמים, ואמס, תריב שלו יסיתן, אמס, אמס זה חזר פחד. זו כדרי לי כרב נוסו נוח צדיקים. דרי בשתוויז דם אמס להמיתו ידוויס תיודין את דמי בשתן. דרי בשתוויז דם אמס להמיתו מר ועל למלוכים ועל למקטרגים. דרי בדר ואמס זה דגרסטו מידה פני מידה של רחמים. דרי בשתוון זלפון, אין תיקנחת, ראש חוידש טייבס, בייזדה ראש חוידש טייבס. די זיבט אתו כבו חנקה, די אחון לבוסי גי זיין אוף מורג, פו לא יצא חסד, פו זויס חנקה, זו לא ממשיך זיין, בדי אדלוק עסני רויס, בדי ויים, בדי קינדה, בדי חווירים, בדי זמירס וניגונים, בדי הלל, בדי קריאה סטויר, פו פרשס הניסים, פו פרשס בראש החודשיכם, אל לאוירס, פו לאיר חנקה, בזל הרנגי מורג, נדם זויס חנקה, וממשיך זיין, די ליכטיקת חנקה, פגן ציור.